תסתכלו לי, עמודים 1, 2, 3 הם במיוחד בשבילי, בשבילי, בשבילי. מיפי, מיפי אהובה, תמיד יודעת מה טוב מה רע. שתי אוזניה ארוכות ולבנות. מיפי, מיפי זו האמת, אוהבים אותך באמת. מיפי בגן החיות. יום אחד עלה רעיון אדיר במוחו של אביה של מיפי. היום יום כזה מקסים, אמר למיפי, אקח אותך לגן החיות. לגן החיות? קראה מיפי. יש! בוא נלך. אבל גן החיות לא רחוק קצת? איך נגיע לשם? הם נסו ברכבת. זו הייתה רכבת ארוכה ומאוד מהירה. מיפי ישבה והביטה מבעד לחלון, עד שלבסוף הייתה הרכבת ועצרה בתחנה של גן החיות. הם ירדו מהרכבת ואבא אמר, בואי מיפי, ניכנס ונראה דברים מאוד מרתקים. הם הלכו לאורך השביל וראו תוקים ירוקים ואדומים. אחד מהם אמר, שלום מיפי, מה שלומך? מיפי לא ידע שתוקים יכולים לדבר. היא הייתה מאוד מופתעת. אחר כך ראתה מיפי סוס מוזר. לא שחור ולא לבן, אלא כולו פסים. זוהי זברה, אמר אבא. הביטי כמה יפה היא נראית על רקע הדשא הירוק. לאחר מכן הם ראו קנגרו. היה לו כיס מלפנים, ובתוכו היה גור קטן. כמה נוח, חשבה מיפי. הביטו, הנה פיל. ממש ענק. ויש לו אף ארוך כל כך, שהוא יכול להרים מזון מהאדמה. ולמעלה נתלה קוף, רק עם יד אחת על ענף עץ. מתנדנד קדימה ואחורה, ולא נופל. אחר כך הם ראו שתי ג'ירפות. מיפי חשבה, עם צוואר כל כך ארוך, כמה זמן לוקח למזון להגיע אל הבטן שלהם? ולבסוף קיבלה מיפי אפשרות לרכב על גב של צב. אני רוצה לרכב על הצב עד הבית, אמרה מיפי. זה ייקח יותר מדי זמן, אמר אבא. אז הם נסו ברכבת שהייתה מאוד מהירה. מיפי נרדמה בזמן הנסיעה וחלמה על כל החיות הנפלאות שראתה בגן החיות.